גילה ונתן. אנה פה עוד לא התחתנה, נועם. טינה, תראה אותך. טוב, זה 2004, זה 8 שנים. זה אלה היום תופסים את הכל. מי הם? אח שלי, משה. הוא לזאתי, לא, שלום ציון יש לה 10 ילדים. יש לה איזה 60-70 נכדים. כמה יש לך? That's it. היא עוד 2-3, לא יותר. מגיל צעיר אני לא נראה לי כל הסיפור. עד גיל סיבות 10 אולי או 9 עוד היה לי פאות. אבל באיזשהו שלב הלכתי לספר ואמרתי לו תוריד את זה. הוא אמר, אבא ירשה? אמרתי, בטח. ראיתי את הפאות, באתי הביתה, אבא לא אמר לי כלום. שום מילה. אבא שלי היה רב. היה לי ויכוחים עם האבא למשל. למה אני צריך, אני עושה לי כוס תה לשתות, אני צריך לברך שהכל נהיה בדברו. אני הולך לשירותים, חוזר, צריך לחוץ את הידיים ולברך. אמרתי, אם יש אלוהים, ואלוהים הוא מעל הכל, מעל כולם, הוא בטח לא רוצה ממני על כל שטות, על כל דבר, שאני אגיד לו, תודה לך אלוהים. מה, אלוהים בא להניש את האנשים שכל הזמן התפללו בשבילו, כל הזמן יגידו, אלוהים, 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 מה זה? אלוהים הוא מעבר לדברים האלה. אם יש אלוהים, כנראה שאין. בכיתה א', המורה סיפר לנו שאלוהים נמצא בכל מקום. אז אני שאלתי את המורה, אלוהים נמצא גם פה בתוך הכיתה? אז אמר לי, כן. אז אני, טוב ילד, אני זוכר, אמרתי לו, אז אם אני עושה ככה, אני מרביץ לו? אז המורה בא, הכניס לי סתירה כזאת, ומאז נגמלתי, אמרתי, אם המורה מגן על אלוהים, משהו פה לא מסתדר לי. לנתן אופן, השתתפותך באיש הברזל הטריאטלון הקשה ביותר בישראל, 3,800 מטר זה שחייה, 180 אופניים ו-42 קילומטר. איש ברזל. אוקיי, אז אני נתן אופן, בן 60 וקצת, ואני מהרצליה. אני מרגיש בסדר, אני שומר כוח למרתון. אני, תשמע, כל מי שעבר זה יכולים להיות ילדים שלי. והנה, סקן המשתתפים, נתן אופן, עושה את זה ב-14 שעות, 46 דקות ו-54 שניות. אני לא יכולתי לגשת להורים, להגיד, אני לא מאמין. זה כאילו לא הצלחתם לחנך אותי. ואני אומר לה, אצלנו כבד את אביך, זה לא, זה גם ככה היה לא נעים, שפתאום בטח אמרו, ראינו את נתן הולך בלי כובע או ככה, וזה, אבא שלי לא היה טיפש. הוא ידע בדיוק מה קורה. ואיך היה הקשר שלך עם אבא? עם אבא שלך. היה בסדר. הקשר היה בסדר. הנה. ראה למשל? ראה אותו? שים אותו בכיס. תראה איזה יופי. אם הייתי דתי? כן, הייתה. אין שום סיכוי שאני הייתי נשאר דתי. זה בכלל
גם חשבתי על זה, שאם אתה כן היית דתי, אז לא היית מכיר את סבתא בכלל, אולי נו... אני לא הייתי קיימת. נכון. לא הייתי מראיינת אותי עכשיו. אוי ואבוי, לא הייתי מתחתן עם זה. איפה דוד יונשיין הכיר בינינו? סבא היה חולה בבית, ודוד הביא אותי לדירה שלו לראות אותו. הוא שכב במיטה, פיג'מה, פיג'מה לפסים, קרא איתו ואכל גרעינים. אמא שלי גרה עם משה. ורבקה, אחותי, גרה 200 מטר משם. אין לך קשר טוב עם אחות שלך? לא, היום, לא. היום יש לי בעיות עם כל האחים. אני... היא בכלל, גם ככה לא היה לי קשר כיתה. כזאת דוסית, מטומטמת בכיתה. כל הזמן היא אלוהים, ואתה זה, אסור לעשות ככה, ואלוהים. אז מה קורה כשאתה מבקר אותם? אני עולה בא ככה, כמו שאני, אני לא... לא, אתם לא שם בדרך כלל? אז מה אם הם שם? אני בכלל לא מזיז לי מהם. אני לא עושה להם חשבון. הלו. שלום. שלום. הלו. אימא. בוקר טוב, צהריים טובים. רגע, אני אוריד לך את האוזניות רגע. אני הגעתי, נתן. מה? אני אומר, אני הגעתי, נתן. אני את נולדת 1914. באיזה שנה אני נולדתי? הלך, נו. שכחתי. הלך כבר, אני נולדתי באיזה חג, את זוכרת? ראש השנה. יום, אבל איזה יום של ראש השנה? זה את זוכרת? לא. ראשון או שני. יום ב' של ראש השנה. לא. רביעי לאוקטובר 1940. והיה לך איתי הכי קשה. אם אני באתי עם אחת מהנינות שלך, הבת של יונית, שהיא הנכדה שלי. אז היא באה איתי לביקור קצרצר. יש לך מה לספר לי? לא. לא יודע. No news, good news. גם לי האמת שאין שום דבר חדש. פסח מתקרב. את לא צריכה לעשות ניקוי. את לא צריכה לנער ספרים. וזהו. אמא. מה? אני זז, אז שיהיה לך היום יום חמישי, אפשר להגיד כבר שבת שלום. כן. רגילים, אני אשים לך את ה... אוזניות. כן. בסדר? כן. אז להתראות. אני, את רואה, אני מנסה, היא לא יכולה לחדש לי שום דבר. ואני גם, מה שאני אספר לה, אז בעוד חצי שעה זה יפרח. אז אני מרגיש באיזשהו מקום, אני סתם בא. היא הייתה משהו. ולראות אותה סתם יושבת, היא לא... זה לא נותן לי שום דבר.
עוד תותים, אני לא יודע אם יש, חיסלתם את התותים של סבתא, תראה, היא בוכה. לך תראה אם יש שם, בקיאור שם. זה הנכד הקטן. קטן שיק, איך קוראים לו? תזכיר לי, שחר. איך קוראים לאח הקטן? שחר. איתי. איתי, איתי. כן, איתי. כן. אז אצלי יש דברים, לדוגמה, לפני תשעה באב. את יודעת מה היה בתשעה באב? לא חשוב. נחרב בית המקדש. יש צום. ויש צום מאוד מסוכן, ללכת לים וכל מיני דברים כאלה. עד היום, לפעמים אני הולך לשחות. אפילו יום לפני זה, שבעה ימים, שזה כאילו ימי אבל. ואני, יש לי איזה מטפחת. אחר כך, איזה שטויות זה? מה הקשר? אבל דברים שאת... חונכת עליהם בגיל צעיר, זה נכנס לראש ולא יוצא. מה שישי? וואי, כולו שמיים בארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן ורבנן ורבותיי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר הרשענו מצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו, באהבה וברצון, הנחלתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Thank you.